שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אני רוצה שוב להזכיר לכולם, אם אתם רואים שהסרטון לא מתאים לסיטואציה שלכם, אנא דלגו, תעברו לסרטון הבא, או תפנו לייעוץ אישי. הסרטונים כמובן מתאימים גם לגברים, גם לנשים, לכולם. ואנחנו נתחיל. הנושא שלנו היום יהיה כזה. מה החזון שלך? מה החזון שלך? בואי ונבדוק. או, יש לנו כבר כלב שממהר לדבר. קודם כל להיפתח. להיפתח, לא לחסום את עצמך. את צריכה לעבור פה איזושהי דרך כדי להגיע לחלומות שלך, לייעוד שלך, לחזונות שלך. לא לחסום את עצמך. אוקיי, מאוד יכול להיות חלק מכן, יש לכם כאן ייעוד בעבודה בינלאומית. כאן מראה לנו, בעצם מראים לנו נסיעות לחול, תהליכים, כל מיני כאלה. יכול להיות עבודות בזום, יכול להיות אינטרנט, מצלמה, כל מה שקשור לחול, יכול להיות נסיעות עצמן עם חול. כאן מראים בן אדם עם התפתחות אישית מאוד גבוהה. בן אדם בעצם שצריך לשאוב וללכת לעבר המטרות, להשיג את המטרות, אבל קודם כל לא לחסום את עצמו ולא לחיות בעבר. כאן מדובר באישה בעצם שהיא כל הזמן מסתכלת אחורה, היא לא השלימה עם משהו בחיים שלה, עם איזושהי סיטואציה, והיא לא יכולה להמשיך הלאה. יכול להיות חלקכם מדובר כאן באיזושהי עבודה שעזבת או פיתרו אותך, ואת מרגישה מושפלת ופגועה. את לא יכולה להמשיך הלאה, כי עדיין הרגשות השליליים רוטפים אותך. יכול להיות מאוד אישה שעברה איזושהי פגיעה בעצם בעבר מול גבר מסוים בחיים שלה, והיא פגועה וקשה לה להמשיך הלאה, כי היא כל הזמן חושבת עליו, היא עסוקה בו, וזה בעצם עוצר אותה מלהתקדם בחיים. את צריכה להמשיך הלאה. כאן מראים ממש שאת חוסמת את עצמך ולא עושה את המעבר הזה, את הדרך הזאת. מה עוד? כן, יש פה המון ספקות. אישה שבעצם תקועה, והיקום נותן לה, מגיש לה, באמת נותן לה את הברכה לקדם אותה כדי להביא אותה לייעוד שלה והצלחות שלה. יש פה המון המון נתינה מצד הבורא, ממש נותנים, איך הוא ממש מגיש לה ונותן לה. שימו לב, יש כאן יד מושיטה, אוקיי? יד מושיטה לבן אדם, והבן אדם לא רוצה לצאת מאזור הנוחות. את בעצם יושבת כאן בספקות, במרמרה לחיים, את כאילו אין לך מצב רוח, אין לך מוטיבציה, את נמצאת באיזשהם קונפליקטים מול עצמך, וכל זה קורה בגלל שמשהו קרה בחיים שלך, ואת לא יכולה לנוע קדימה, להתקדם קדימה. אז בואי נמשיך לראות, אנחנו נערבר ככה עוד קצת את הקלפים. יש לנו פה כמה קלפים שממש ממהרים לדבר. אנחנו נתחיל אחד לראות מה רוצים למסור. אומרים, לפני שאת יוצאת לאיזושהי מסע כאן, יש לך חזונות, יש לך חלומות, את צריכה קודם כל לתכנן את הדרך שלך טוב טוב, צעד צעד, פרט פרט, ואז לעשות את בעצם לעשות את העשייה הזאת לכיוון המטרה, לכיוון החזון. קודם לתכנן איך את הולכת להסתדר, לחשב מסלול, ורק אז להיכנס לדרך. אבל פה בכלל מדובר במישהי שבכלל בבסה בחיים, נמצאת
איזושהי ככה, אין פה תנועה. יש פה מישהי שיושבת ככה לא זזה, בקונפליקטים, במרמרה, ואת צריכה לצאת מהמקום הזה. תצאי מאזור הנוחות, זה המסר. יש כאן חזון לזוגיות. חזון לזוגיות, שיתוף פעולה, אהבה הדדית, אהבת אמת, משיכה, הרמוניה. ממש את רוצה את זה, וזה זה גם משהו שלמעלה רוצים לתת. יש כאן אישה שצריכה סוף סוף, כדי להתקדם בחיים, לעזוב את הישן וללכת לעבר החדש. למרות שקשה לך, את צריכה לנטוש את הדברים הקשים ולעזוב משם, ללכת משם. יש כאן באמת עלייך השגחה, שמירה והגנה מאוד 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 חזקים. ומה שאת עוברת זה איזשהו שיעור קרמטי כרגע בחיים שלך. והבורא איתך, הוא מלווה אותך, הוא אחרייך. זה מה שאת צריכה לזכור כל הזמן. האחד שלך עוד יגיע. כאן מראים שאת כמאה לזוגיות. החזון שלך זה להיות ברומנטיקה, בזוגיות, ביחד, בייחוד. וזה בדרך אלייך. כאן אומרים שכן, את חווה איזשהו משבר כרגע בחיים שלך. ואת נמצאת בהרס עצמי. את מפורקת וקשה לך ורע לך, אבל מהמקום הזה את בונה את עצמך, את בונה את עצמך וצריכה לבעור בך האש, אוקיי? לבעור האש, לאסוף את עצמך מההתחלה בצורה יציבה, חזקה, ולא להיות מפוזרת. גם המחשבות שלך מפוזרות לכל כיוון. את לא מיושבת, את לא החלטית. מה שאת צריכה לעשות, להבין קודם כל שכל מה שעברת זאת הייתה קרמה, זה שיעור של החיים, זאת אומרת שיעור של הנשמה שלך שהיא עוברת, ואת בדרך לחזון שלך. מהערס הזה את בעצם צריכה לקום ולהתקדם ולא להישאב לתוך הערס. מה את עושה? תוקעת את עצמך. שימי לב, את לא מסתכלת על הדברים הטובים שקורים לך בחיים. את רואה רק את השחור, הכל שחורות מסביבך. כאן מראים שיש רגעים שאת מרגישה כאילו גמורה, זהו, חרב עולמך. הגיע הסוף לחיים שלך, אבל לא. כי משהו רע נגמר ומשהו טוב מתחיל. יש פה סוף והתחלה. זאת אומרת, לא הכל רע פה. וגם היקום רוצה באמת לתת לך פרנסה טובה, אבל בשביל פרנסה טובה צריכה לעשות ולעבור דרך. ככה סתם זה לא, לא יקרה. תראה איך הבורא אוהב אותך. שימי לב בקלפים, אני רוצה פשוט להראות לך. איפה הקלף הזה? כאן, שימי לב. את רואה כאן יד מושיטה, יד מושיטה, כאן יד מושיטה, כאן לצורך העניין, אם נקשר את זה לאהבה, את יושבת באזור הנוחות, את בקונפליקטים, את לא רואה מה קורה מסביב, את הפריחה, התפתחות, סגסוג, כלום את לא רואה. את רואה, את משלבת את הידיים, וכאן מראים איך הבורא מושיט לך ונותן לך, אם זה לצורך העניין גבי, אז זה מתייחס לאהבה. וכאן גם מראים לנו שצריך להיכנס גבר לחיים שלך, כאן, לאהבה הדדית, את רואה? וכאן מראים לנו בעצם, שימי לב, רוצה להראות לך, כאן מראים לנו שגם כאן הבורא מושיט לך יד. ומטבעות כסף. יש פה באמת הזדמנויות להתקדם, וזה יכול להיות גם להתקדם בעבודה אפילו גם בחול, אוקיי? את סוגרת מעגל של השלילי ומתחילה מעגל חדש בחיים שלך. יש פה השגחה מכל כיוון.
רק את צריכה לקבל את מה שמושיטים, מה שנותנים. וגם אם את הולכת בדרך הזאת ואת סומכת על בורא עולם, את בעצם מגיעה לשפע. שפע כלכלי, שפע זוגי, שפע בבריאות. אז בעצם את, המסר פה, שצריכה להיפתח כדי להגיע לחזון שלך. יש פה איזשהו חזון שצריכה להגשים. את רוצה זוגיות, הזוגיות תגיע, אבל יחד עם הזוגיות, גם הפרנסה שלך תגיע. כל מה שאת הולכת לעשות, זה הולך להצליח, לפרוח, לסגשג. את מבינה? את מתחילה כיוון חדש לגמרי בחיים. בהצלחה. אני מאחלת בשורות טובות וכל טוב.